תנו לי להציג בפניכם את משפחת איילקברד. פה הקסם קורה. כפי שניתן לראות, אנחנו מספקים שירותי תצפיות ובקרה אנושיות המשולבות באמצעים טכנולוגיים 24/7. מבולבלים? אז תנו לי לפשט את זה מעט. בניגוד למוקדים הקיימים היום בשוק שמתבססים על אנליטיקה פשוטה ותגובה לאירועים, אנחנו מוקד ניוזל. הכוונה, משלבים שני מעגלי אבטחה, אנושי וטכנולוגי, וביחד אנחנו נותנים כ-95% הצלחה באיתור ובמניעה של אירועי אמת, על ידי שילוב של צפייה, צוות מהיר, הפעלת אמצעים והכוונת כוחות אפקטיביים. אנחנו מצליחים למנוע, לסכל ולמזער נזקים כנגד גנבים, פורצים, ונדליזם, פשיעה חקלאית ושריפות. צוות התצפיתנים שלנו קבוע, לומד את דרישות וצרכי הלקוח, ובכך משפר את התקשורת ונמנע מהתראות שווא מיותרות. בנוסף לתחום הביטחון, אנחנו יודעים לספק מענה בנושאים כגון בטיחות, חירום ותפעול. תהליך ההתחברות הוא פשוט, אנחנו מתחברים למצלמות שלכם. אין לכם מצלמות? אנחנו נדאג לתת לכם הצעת מחיר הוגנת ומקצועית. אז אם אתם רוצים שנצפה על העסק שלכם, המפעל, היישוב או המשק שלכם, יתקשרו עוד היום, בתוך מספר שעות אתם מוגנים. בקיצור, אנחנו לא עוד מוקד של מדבקות, אנחנו כאן כדי למנוע את האירוע הבא.